חבר'ה, זרועיים טובים, אני מתאר לי שלא מעט uh, מתוסכלים, כשאנחנו כל כך רצינו את הסרלינג דולר לשורט והוא עלה, ואנחנו עושים, <coughs> עשינו את ההיערכות שלנו כלפי מטה, ואני ממשיך בהיערכות שלי כלפי מטה, ואני מנצל את העלייה לטובת ירידה מבחינתי, uh, זה מבחינתי הכיוון שאני ארגיש איתו יותר נוח, והמשכתי לפעול היום בבריטי, בהתאם למה שציינתי, uh, כאשר גם העלייה שלו הגיעה לרמת פיבונט, שיצה הכל מאוד יפה, אבל עדיין זה לא בלימה. אני, השיקולים שלי בצמד הזה עדיין שורטים, הוא עדיין עומד בקריטריונים, ונראה באמת היכן הוא יסגור מחיר אה, מבחינת מחטים, וחשוב כמובן אה, לבחון אותו גם בגרף קווי. אה, נחזור אליו רגע, ולהבין איך הדברים אה, צריכים לעבוד, וגרף קווי, אם אתם רואים גרף קווי, הוא עדיין עומד לנו בקריטריונים. כאשר זאת היא הרמה שהוא פחות הגיע אליה, ושם אני ממשיך לחפש כאשר מדובר בסגירת מחיר כאמור. אז עדיין זה תקין מבחינתי. אה, לאורך כל העליות המשכתי לתגבר את הירידות שלי, כאשר היה והרמה הזאת היא באמת תאושר, אנחנו עדיין מצפים לירידה משמעותית כלפי מטה. זה חלק מההבנה של השוק הזה, שצריך להיעזר בסבלנות, לא חייבים לקחת כל טרייד, אני לא מצטרף למהלכים באמצע, אם הוא יצא לדרך באמצע ולא הייתי שם, אז לא הייתי שם. ממשיך את ההיערכות שלי לשורטים כרגע על הצמד הזה, וכל פעם שאני אמצא רמה מעניינת, אני אוסיף פה הוראה, ואני מקווה שבאמת המהלך נראה אותו יוצא לדרך במהרה בימינו. נכון הדבר גם לגבי היורו דולר שדי עלה היום, ואפילו יותר חזק כרגע מהבריטי. אני מניח שנוכל לראות את זה ביורו ג'י שמצליח מעט לטפס היום. אוקיי? Okay. עדיין היורו דולר בגרף יומי היה די עם פוטנציאל של איתות שורט, כבר גם אתמול הוא עשה את זה ולא נתן. צריך לראות באמת היכן הוא ייבלם, במידה וייתן איתות אנחנו נצטרך לשים שם כסף, ולכן הייתה לי גם המלצה היום בחדר הקולי, תתחילו למקם הוראות. לא היו טריידים היום שעומדים לנו בקריטריונים ארוכי הטווח שאני הייתי רוצה לפעול בהם. ואין לי עניין לפעול על בסיס קצר, או בוודאי לא על בסיס הודעות, ולכן כמו ילד טוב, ישבתי ומיקמתי הוראות, ממש כמו ילד טוב, על הסטרלינג דולר, ואני מקווה שהטרייד הזה יעבוד, ואני אוכל להראות לכם את הטריידים האלה במערכת המסחר, כמו שאני עושה אה, אחת ל. לא. בגרף של שמונה שעות אנחנו רואים שהמומנטום שלו כבר ירד, גרף יומי עדיין לא רואים חילוף במומנטום, אני בהחלט מחכה לזה, ובוודאי שלא נראה את זה גם בגרף השבועי. זה ייקח קצת זמן. סטרליג דולר ירד, אני אמשיך ואחפש אולי אפשרויות לתחזק עוד הגדלות בעוזי דולר, שגם הוא עלה, סך הכל במהלך הירידות הזה עשינו מימושים, אבל הוא חזר חזרה כל הדרך למעלה, במידה מסוימת להפתעתי, אני עדיין מחזיק, או איך שאומרים, אוחז. בטריידים האלה, ואני אבדוק אפשרות גם לתגבר אותם, כאשר היום בחדר המסחר הקולי הוספנו הוראות עצידיות כלפי מטה, אבל יחסית רחוקות. איפה קירבנו? קירבנו עדיין בסטרלינג דולר. עדיין בסטרלינג דולר קירבנו, ואני אמתין פה בסבלנות. יורו דולר יחסית הודעות רחוקות, הוראות רחוקות, לא קרובות, יש לא מעט אחד למקם. זהו, אלה כרגע הטריידים שאני מחכה להם, יכול לקחת עוד יום, יכול לקחת יומיים, אף אחד לא רודף אחריי. היום אני לא, בוודאי לא מרוויח, למעט מימושים שעשינו אתמול, היום בוודאי לא מרוויחים. גם הדלק שומר עדיין על הרמות שלו, בצורה יפה, עדיין שומר על הרמות, עדיין תקוע כאן, ואני אה, מניח שהיום, אולי לקראת ההודעות ריבית על הקנדי, נתחיל לראות תנועה בקנדי, שעדיין לא נותן סממנים אה, להיפוך כיוון, אבל מצד שני, הקנדיין עומד יפה מאוד במקום עדיין לשורטים, עדיין שומר פה על רמה מדויקת. למרות שאני קצת נרתע מה-Nים, היחלשות הקנדי, בדרך כלל התחזקו את ה-Nים, היחלשות הקנדי, בדרך כלל ירידה באוזי, לכן אני אמתין באמת לראות איך האוזי מתפתח, אבל אני כרגע לא מצאתי איזושהי הבשלה בקנדים. המיקוד שלי בימים האחרונים, למרות שלא עשיתי על זה עדיין כסף, זה בריטי דולר, במקרה והוא ישמור על הרמה הזאת, כאמור אני מתגבר את ההוראות שלי כלפי מטה, ואני מקווה ללוות את הטרד הזה בימים הקרובים. זה הכל בינתיים, לקראת הצהריים אני מאחל לכם אה, בהצלחה, ובאמת צר לי שלא יכלתי להעמיד לכם על טריידים שעשו כסף מיידי, סך הכל השוק די דשדש אתמול, היום הוא ממשיך בעליות של שבוע שעבר, אני לא מצטרף למהלכים באמצע, אני מחכה לראות האם באמת הרמות האלה יאושרו, ואני בהחלט ממשיך וממקם את ההוראות שלי כמו ילד טוב, זה העבודה שלכם חבר'ה, זה העבודה שלנו, להחליט על כיוון, ברגע שהחלטנו על כיוון, להתחיל, לתגבר ולערך כשהכיוון הזה יצא לדרך. אני מאחל לכם המון בהצלחה חבר'ה, תודה רבה לכם, ביום חמישי ערב מבוא אצלנו כאן, ומי שרוצה להצטרף לחדר המסחר הקולי יכול לפנות אלינו. תודה רבה.